חדשות ספורט, יום שלישי, 21 במאי. הפועל כפר סבא הפילה אתמול לליגת העל עם ניצחון חוץ 3-2 על הפועל עפולה. עם שער ניצחון של עומר פדידה בדקה ה-98 שהעניק להפועל כפר סבא ניצחון חוץ 3-2 על הפועל עפולה. הפועל כפר סבא עלתה כאמור לליגת העל. בתום המחצית הראשונה עוד הובילה הפועל עפולה 2-0 על הפועל כפר סבא משערים של דני גרופר וקטבי. במחצית השנייה צינקה הפועל כפר סבא בדקה ה-54 את התוצאות ל-2-1 משער עצמי של ערן אסרד. ואחרי כן הפועל כפר סבא השוותה את התוצאות ל-2-2 בדקה ה-74 עם שער של קוקו, ואת שער הניצחון כאמור כבש עומר פדידה בדקה ה-98 והעניק להפועל כפר סבא ניצחון חוץ 3-2 על הפועל עפולה, באחד המשחקים הגדולים בכל הזמנים שהיו בליגה הלאומית, משחק גדול מהחיים עם דרמה מאוד מאוד גדולה, משחק לא יאומן. בסיום כאמור ניצחה הפועל כפר סבא 3-2 בחוץ את הפועל עפולה, והפועל כפר סבא העפילה כאמור לליגת העל. קבוצה נוספת שהעפילה אתמול לליגת העל היא נס ציונה, אחרי שנס ציונה סיימה את משחק החוץ בשוויון 1-1 מול הפועל רמת גן. הפועל רמת גן בתחילת המחצית השנייה עלתה ליתרון 1-0, אבל שער של סער לוי כמה דקות אחרי כן השווה את התוצאות ל-1-1, ובסיום שוויון 1-1 במשחק החוץ של נס ציונה מול הפועל רמת גן, ונס ציונה כאמור העפילה לליגת העל. נצרת עילית לא הצליחה אתמול להעפיל לליגת העל למרות ניצחון 1-0 על ביתר תל אביב משער ניצחון בדקה ה-87. כאמור, נצרת עילית לא הצליחה להעפיל לליגת העל למרות שהיא ניצחה בחוץ 1-0 את ביתר תל אביב כדורגל, וזאת צמרת טבלת הליגה הלאומית הסופית של הפלייאוף העליון. ראשונה כפר סבא 63 נקודות, שנייה נס ציונה 62 נקודות. כאמור, כפר סבא ונס ציונה העפילו לליגת העל. שלישית, נצרת עילית 61 נקודות. כדורגל, משחק ידידות. היום בשעה 7:30 בערב בטדי, שידור ספורט 5 בית"ר ירושלים מול אתלטיקו מדריד. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל. אתמול גברה מכבי אשדוד על חולון 189. הפועל תל אביב ניצחה את ירושלים 92-91. בני הרצליה הפסידה לבאר שבע 68-92. נהריה הפסידה למכבי תל אביב 71-77. מכבי ראשון לציון ניצחה את אילת 81-77. וגלבוע גליל הפסידה לנס ציונה 90-91. ואלה הם סדרות רבע הגמר שיהיו הטוב מחמישה משחקים. מכבי תל אביב תשחק מול הפועל תל אביב, כאשר המשחק הראשון בסדרה יהיה ביד אליהו ביום חמישי. בסדרות נוספות שנקבעו אתמול בסדרות רבע הגמר הטוב מחמישה משחקים, הפועל ירושלים תשחק מול הפועל באר שבע, חולון מול מכבי ראשון לציון, ואילת מול נס ציונה. כדורסל, סדרת גמר הלאומית הטוב מחמישה משחקים. התוצאה בסדרה לפני המשחק היום היא שוויון 1-1. בין גליל עליון למכבי חיפה, כאשר יתרון הביתיות בסדרה הוא לגליל עליון.
והיום התמודדו בסדרת גמר הלאומית, סדרת הטוב מחמישה משחקים שהמנצחת בסדרה זו תעפיל לליגת העל, היום התמודדו גליל עליון מול מכבי חיפה, שהתוצאה לפני משחק זה כאמור שוויון 1-1. כדורסל, אולימפיאקוס לא הופיע אתמול למשחק מול פנאתינייקוס בליגה היוונית, ולכן אולימפיאקוס תיענש והיא צפויה לרדת לליגה השנייה, לליגת המשנה. ביוון, כי אולימפיאקוס לא הופיע אתמול למשחק מול פנאתינייקוס. כדורסל, גולדן סטייט העפילה לגמר ה-NBA. עד כאן חדשות ספורט.